חיילי צה"ל, שב"כ ומג"ב עצרו הלילה 4 מבוקשים באזור שכם. הפעולה נתקלה אחר כך בהתנגדות עזה, שבמהלכה החלו חילופי אש בין הכוחות לחמושים ומספר מחבלים נהרגו. בצהריים התקיימה הלווייתם שבמסגרתה נשמעו קריאות לנקמה ונורו יריות באוויר. איתנו באולפן האלוף במילואים עמוס גלעד, כתבנו חזי סימנטוב, ושלום גם לסגן אלוף אריאל גונן, מג"ד סיירת גבעתי. אהלן, שלום וברכה. בוא נתחיל בשאלה, מי הם המבוקשים שתפסתם הלילה? המבוקשים זה קבוצה של חמושים שמסתובבים בתקופה האחרונה ברחבי העיר שכם ובכלל במרחב חטמר שומרון, ומבצעים פעולות טרור כנגד כוחותינו, וכמובן יכולים גם לבצע פעולות טרור כנגד אזרחים. ואיפה אתם תופסים אותם? איפה, בתוך בתים, בתוך הבתים שלהם? איפה אתם מגיעים אליהם? בעצם אנחנו במהלך שעות הבוקר פעלנו ביחד עם הימ"מ במרחב העיר העתיקה בשכם. הגענו אליהם ממש לבתים שלהם, למרחבים שבהם להערכתי הם גם לא ציפו שנגיע, והם חשבו שהם מוגנים ובטוחים. ובשיתוף הפעולה הזה בעצם הגענו אליהם ממש בשעות הבוקר, ממש עד לבתים, כולל פריצה חמה לבתים של כוחות הימ"מ. אנחנו בשלב הזה תפקדנו ככוח מעטפת ובידוד במשך שעות הלילה, ואפשרנו להם לבצע את הפעולה שלהם במשך השעות שהיינו שם. פעולה חשובה ביותר, ערכית מאוד. הכוחות יצאו במוכנות גבוהה ביותר. אנשים הבינו מהשלב הראשון שמדובר בפעילות שהיא שונה מהפעילות הרגילה. אני מבין, תראה, אתם תפסתם אותם בהפתעה גמורה. הם היו לגמרי מופתעים, אבל נתקלתם בכל זאת בהתנגדות גדולה. תראה, קודם כל, כל כניסה לעיר עם הרבה חמושים, היא תהיה מלווה בהתנגדות. עכשיו, ההישג המשמעותי מבחינתנו זה ההגעה עד אליהם בהפתעה. לאחר מכן אנחנו ציפינו שתהיה התנגדות. נערכנו לזה לבתיהם, גם עם כוחות צלפים, גם עם כוחות שיודעים להתמודד כנגד הפרות סדר. ומה שנקרא, כעובדה והוכחה לכך, עמדנו שם בתוך העיר במשך כמעט 4 שעות, שבמהלך 4 שעות האלו אפשרנו את פעולת הכוחות ללא פצועים לכוחותינו. ויצאנו שם, מה שנקרא, בניצחון ברור, שאנחנו נגיע לכל נקודה שנרצה, ונגיע לכל אחד שנרצה, וכמה זמן שזה יימשך. אז רגע, הקרב הזה נמשך 4 שעות? זה המון. אז היו חילופי אש והפסדים במהלך רוב השעות, וכן, זה נמשך מסביבות השעה 2 עד 5, 5 ומשהו שיצאנו מהעיר. עכשיו, ראית בטח את ההלוויה עם היריות, עם הקריאות לנקמה, יש איזשהו צפי להסלמה? לא חושב שזה קשור לצפי להסלמה, זו תמונה רגילה שרואים. אחרי שפוגעים במחבלים ובחמושים, אז חבריהם יוצאים החוצה ומתאבלים על מותם. וגם לחבר'ה האלה שמסתובבים בחופשיות ככה עם הנשק, אנחנו נגיע גם אליהם. כן. ונגיע אליהם בזמן שנרצה, במקום שנרצה. לא חושב שזה כרגע קשור לאיזושהי הסלמה, אלא להפך, אני חושב שאנחנו עובדים כצהל בכלל, לא מדבר רק עלינו, כן. על סיירת גבעתי, עובדים חזק גם בפן הסיכולי להגיע לאותם חוליות טרור, וגם בפן ההגנתי, תופסים מאוד חזק את הגזרות, צהל תגבר משמעותית את כל יהודה ושומרון. תגיד, אריאל, מותר לי לשאול אותך שאלה אישית? אפשר לנסות. מה עובר על מפקד ששולח את החיילים שלו לדבר כזה שהוא מסוכן והסכנה ברורה ולא בטוח שיחזרו משם כמו שהם? זה בטח קשה נורא. אני רואה אותך, אתה בחור צעיר, ואני חושב איזה עומס נפשי יש עליך בכזה פעולה. אני רק ברשותך אתקן, זה לא שולח, זה הולך ביחד איתם. אנחנו נכנסים ביחד איתם, מפקד איתם, הייתי איתם כל הלילה בשטח. כן. ונמצאים איתם. ואני חושב שכשהחשיבות ברורה, המשימה ברורה, זה מעל הכל, ואנשים מבינים את זה. כל מי שהגיע והתגייס אלינו והגיע ליחידה, הוא מבין את הסיכונים, הוא מבין את המשמעות של המשימות שאנחנו עושים.
והוא בא נכון לזה, ובטח למשימה ערכית כזאת, שכבר מספר פעמים המתנו לתזמון הנכון כדי שהיא תקרה. אני לא חושב שלמישהו היה בכלל ספק, וגם לי לא היה ספק, היה לי ברור שאני נכנס איתם, וכולנו יחד נהיה שם כל הלילה, כמה זמן שזה יימשך. ואני שמח מאוד, הלוחמים תפקדו בצורה מופתית. צפויים עוד מעצרים בהמשך השבוע? תמיד, כן, גם בשבוע הזה יש, ויהיו עוד, אנחנו בחודשים הקרובים הולכים לפעול הרבה במרחב שומרון, ויהיו לנו עוד לא מעט פעילויות כאלה, גם בשיתוף עם יחידות אחרות, כמו שהיו בבוקר האחרון. סגן אלוף אריאל גונן, תודה רבה לך. שמור על עצמך. תודה לכם. חזי, תראה, אחד המבוקשים הצליח להימלט, יש אפילו תיעוד שלו. תראה את התמונות, אנחנו רואים אותו. הבן אדם הזה עם הנשק. פה הוא בורח עם הנשק. הוא מגיע חמוש, אברהים אל-נאבולסי, הוא מגיע לכאן, זה מחבל שהיה קשור לפיגועים, גם על כוחות הביטחון וגם על ירי לעבר קבר יוסף בשכם. הוא נמלט כאן לטענתם, נגיד לטענת הפלסטינים, כן. עובר בסמטאות האלה של שכם, של העיר העתיקה, של הקסבה, ועובר למקום אחר. הוא גם הגיע. אחר כך, תראה, בחוצפתו הוא מגיע להלוויה. נכון, הוא הגיע. תראה, נראה אותו בתוך ההלוויה, מסומן בעיגול. הנה, הוא הגיע להלוויה תראה, של... תראה, זאת אומרת שהוא לא מפחד בכלל אם הוא מגיע להלוויה. תראה, הוא נמצא אחרי פה... שהרגו את חבריו. תראה, הוא נמצא פה בתוך המוני חמושים משולבים, אז כאן הוא יכול להרגיש בטוח, זה ברור לך, אבל ברגע שהוא נמצא בדירות מסתור, הוא אכן נמלט, מבוקש, ומתנהל כמו מבוקש. כן. הוא כבר נמלט גם אז שחיסלו, אתה זוכר, חיסלו כוחות הביטחון, ארבעה מחבלים ברכב בשכם, הוא גם משם לא נמלט, הוא ניצל, כי הוא לא הגיע, הוא לא היה בתוך הרכב, הבן אדם הזה, אברהים אל-נאבולסי. וצריך לומר על הפעולה הזאת בשכם של כוחות שבק, ימם, וסיירת גבעתי, שפעלו בקסבה של שכם על פי מדעי המודיעין מדויק, יש גם תמונות ממצלמות אבטחה שצילמו הפלסטינים את הכוחות המיוחדים. אתה ראית פאודה, זה כמו גרסת המציאות. קורה באמת כאן בשטח, באזור הזה. הנה, תראה כאן אלה התמונות ממצלמות אבטחה. שמה רואים פה? שכאן בעצם אתה רואה כוחות מיוחדים של צה"ל מגיעים וסוגרים על אחד הבתים, אחת הדירות, שם משתתרים מבוקשים, מחבלים חמושים. שזה רגע לפני הזיהוי וחשיפת הכוחות, ואז מתנהל קרב יריות. למעשה, הם הרגו אותם במיטות שלהם. תשמע, היה פה קרב יריות עם דרדור אמצעים, עם טילים נגד טנקים שנורו לעבר המקום הזה, ועוד חמושים שבאו במעטפת, ולכן זה מסוכן מאוד לצאת מאזור כזה מאוכלס. אנחנו רואים את, הנה, את הכוחות מגיעים. עמוס, זה שהוא מצטלם ככה, אולי נראה את זה שוב בהלוויה, עם פנים גלויות, היית אומר שימיו ספורים? קודם כל, פעולה מעולה, אומץ לב, בדיוק כמו שהמגד תיאר, והתיאום בין הכוחות והמודיעין המעולה. אין, מתוך 100 זה 100. אפילו יותר. עכשיו, מה שאתה מראה כאן זה דפוס ידוע. כשמתגודדים מאות אנשים, אז הם סומכים על זה שאנשינו לא ייכנסו, גם אין צורך להיכנס להלוויה. כן. וכשהוא מראה את פניו היום, זה לא אומר שפניו... אבל אם יש לצהל את התמונה שלו... כן, אבל זה לא... זה לא? זה לא, לא. זה חשוב, אבל אפשר לחכות כמה ימים עד שתהיה הזדמנות. תמיד צריך, עם כל האומץ, אתה צריך להבטיח את התנאים... לא, ויש פה הרבה חוכמה, להבטיח את התנאים המיטביים ולתפוס אותו לבד. מדוע להיכנס לתוך מאות אנשים? אין בזה דבר. תגיד, אבל כניסה לקסבה של שכם... עכשיו, זה לא חדש. כן. כניסה לקסבה של שכם, זה... פעולה מאוד מסוכנת, מאוד... מסוכנת, אבל היא גם... רגישה. אני רוצה להזכיר פה, היו את התקופות של הטרור, ודיברנו על זה שצהל והשבק והימם והתיאום ביניהם יצליחו להוריד את רמת, את מפלס הטרור, למעשה לרמה שבה אזרחי ישראל, יש הרבה דברים שקורים פה, פיגועים פליליים ובמגזר הערבי, דווקא במפלס הטרור, זה לא מפתיע, כתוצאה מהפעילות היעילה והנחושה, אנחנו רואים שמפלס הטרור, מה שקשור לאזרחי ישראל, הם לא סובלים מטרור. השב"כ הוציא נתון, 200 כ-170. היה תקופה... בסדר, אז מצאו את האום, אני לא מזלזל באף אירוע, אבל בסך הכל זה סיפור הצלחה גדול. אני רק, אני רוצה עדיין לדבר על הפעולה הזאת. הגיעו לשם, ראינו אותם מתגנבים, אבל אחרי שהם הרגו את המבוקשים, אני מתאר לעצמי שנוצרה מאומה, הנסיגה אחר כך, הבריחה אחר כך, היציאה מהקסבה היא הרבה יותר מסוכנת. הכוחות האלה הם מאוד מנוסים, והם גם יודעים לתכנן מראש, מה שנקרא מקרים ותגובות ותרחישים. הנה תמונות מהבוקר, דרך אגב, לאחר הפעולה. הם יודעים לתכנן את זה, וזה לא... ואני חושב שהרמה שלהם היא כל כך גבוהה. לא, רואים את זה. והתוצאה היא תרומה ישירה לביטחון הלאומי ולשקט של האזרחים. כן. עכשיו תראה, חזי, מתחת לשכם, זה אתה לימדת אותי, יש
עיר תחתית, שאתה ביקרת בה לפני כמה שנים, בוא נריץ את הקטעים האלה. נכון, ליד הקסבה, בעיר העתיקה, יש גם... מנהרות, מה יש שם? יש קודם כל מנהרות ויש חממים טורקים, אני פה אז נכנסתי מתחת לפני הקרקע לחמם, שהיה אז, עשינו כתבה על החממים שם, באזור הזה שם, ואתה רואה כאן מתחת לפני הקרקע, יש כל מיני מנהרות וחממים ודרים מסוג הזה, שגם החמושים מכירים אותם, ומי שרוצה להסתתר... והם מסתתרים שם? בוודאי, מי שרוצה להסתתר שם, החיילים לא ייכנסו לתוך המנהרות והחממים שם מתחת לפני הקרקע. אי אפשר להיכנס שם, זה ממש... פיזית אפשר, אבל אין צורך להיכנס שם. לא, זה מסוכן ביותר. זה מאוד מסוכן. עמוס, כן, הבעיה... אתה מכיר את העיר התחתית? כן, כל הפעולה היא מסוכנת, אבל מפעילים פה תבונה. אתה רואה שמשלבים מודיעין מאוד מדויק. כן. אתה שאלת האם צפויה התפרצות כתוצאה מההלוויה הזאת. לא, להפך. אם המחבלים נהרגים, זה יוצר הרתעה. הרתעה בדרך כלל מרתיעה מפעולות. ההפגנות האלה לא מייצרות פוטנציאל להתפרצות, למרות שזה מפתה להגיד את זה. מה כן, אני אבל רוצה לציין בראייה כוללת. הרשות הפלסטינית, היכולות שלה הם כל הזמן בירידה. וזה צריך להדיג אותה. אובדן המשילות של הרשות הפלסטינית, זה יותר מבעיה. בסוף אין לך שותף לכלום, ואנחנו הופכים בראייה כוללת למדינה אחת, לשני עמים, לא נותנים על זה את הדעת, זה לא בשיח הציבורי, זה לא בשיח של הבחירות, כן. ובעצם נשאר צהל וימם של משטרת ישראל והשבק, הם בחזית, הם משיגים תוצאות נפלאות, ומהתמונה הכוללת, בדרך כלל לא מדנים. וזה לא הכניסה האחרונה לשכם ולא למקומות אחרים. גם אומר לנו גורם ביטחוני שיהיו עוד כניסות, ולא תהיה בעיה להיכנס לשכם. בוא נעבור לעזה, יש גם אירוע בעזה, בואו נראה ספינה... הבוקר זה קרה? מתי זה? הבוקר, בהחלט. הבוקר, אנחנו רואים את הספינה הזאת מול חופי עזה. זו ספינה שהגיעה... שהגיעה עם מה? מה יש בתוכה? ספינה שהגיעה ממצרים, ממצאי לחימה לחמאס ברצועת עזה. חיל הים וצהל רואים את הספינה על פי מידע מודיעיני וקורזים לה... לעצור. לעצור, לשנות את מסלולה ולא להתקרב לאזור הסור, לשייט במקום הזה. הם לא עונים, קורזים להם שוב, הם לא עונים. לפי נועלי הפתיחה באש, ירו לעבר הספינה, האמל"ח שוקע לפני... הטביעו את הספינה. כן, והחשודים, שהיו חשודים להעברת הנשק הזה לחמאס, קפצו למים וסחו לתוך... זה די רחוק. אז הם לא נהרגו... לא, הם לא נהרגו. הם סחו לתוך רצועת עזה ונמלטו. בהחלט, ציר הברחות ימי והיעדר מנהרות, שאז היו מרוויחים חמאס כל מיני אמצעי לחימה, זה אחד מה... אז עכשיו הם עברו ממנהרות מסיני לישראל לספינות? הם כנראה עוברים ומשתמשים גם, רוצים להשתמש גם בציר הזה. אבל ספינות זה גלוי. אז הם חשבו שיחשבו שהם דייגים, והם יגיעו, אתה יודע, לרצועת הזה עם אמצעי הלחימה. מה הם רצו להבריח? קודם כל, המנהרות טופלו בצד המצרי בצורה שלא דומה למה שהיה בעבר, טיפול שורש. שיטתית. כלומר, מה שהמצרים עושים, הם מדדו כל פעם את הנקודה הרחוקה ביותר שמנהרה התגלתה, וכל השטח שהיה שם עבר שינוי ייעוד, כך אפשר לומר, ולמעשה היכולות היום להבריח מהצד השני, לא שאין כאלה, אבל הן קשות. הימי הוא לא יכול... מה היה בתוך האונייה? תראה, אני לא יודע את הפרטים, אני לא ראיתי מה פרסמו, אבל בסופו של דבר, מה שחזי תיאר זה ניסיון הברחה, הם ברחו, אבל בים, גם כן, המודיעין שלנו וחיל הים הם חזקים מאוד. אתה יודע מה היה בתוך האונייה? תראה, לפי הדיווחים של הפלסטינים, אמצעי לחימה לחמאס ברצועת עזה, כל מיני כאלה, לא משהו מיוחד, לא משהו יוצא דופן, לפי מה שאנחנו יודעים, אבל אי אפשר לדעת, ויש כבר אחד מהניסיונות. מה הם חשבו לעצמם, כאילו מתחזים לספינת דייגים? הם חשבו שכל המרבה יצא? לא, הם חשבו שיכולים להטעות. ושוב, יש לנו פה עליונות. שהיא מושגת בעבודה קשה ובתאום בין הזרועות, והתוצאה היא בהתאם. טוב, חברים, תודה רבה. תודה לכם, אמנון.